בואו נדבר בקצרה על נושא עמוק ורלוונטי מאוד לחיים של כל אחד מאיתנו. כל אחד נולד עם טבע מסוים. נולד למשפחה שונה, עם חינוך וסביבה שונה. נולד גם עם אפשרות בחירה בין טוב לבין רע. כמה כל אחד משלושת המרכיבים האלה משפיע עלינו? במילים אחרות, האם האדם הוא תבנית נוף מולדתו ואופיו המולד, או שהוא בעצמו בונה את חייו על פי בחירותיו ומעשיו? בפרשה שלנו עשיו נולד כבר אדמוני, והמדרשים אומרים אדמוני מלשון דם ושופך דמים. אפילו לפני שנולד, כשהיה עובר, מתואר לנו קצת ממה שקרה בתוך הרחם, והתרוצצו הבנים בקרבה. לאן הם מתרוצצים? עד כדי כך שרבקה לא מסוגלת לסבול את ההתרוצצות שלהם. המדרש אומר שכאשר רבקה עברה ליד בתי מדרש, יעקב התרוצץ ברחם כאילו רוצה לצאת. וכאשר עברה ליד בתי עבודה זרה, עשיו התרוצץ כאילו הוא רוצה לצאת. אז איזה סיכוי היה לעשיו? זה הטבע שלו. אולי בכלל נגזר עליו כך מלידתו ועד יום מותו. ואם ככה, אילו טענות יכולות להיות לנו עליו? אכן, מסופר בתורה שכשהנערים גדלו, עשיו הפך לאיש יודע ציד, עסק בדם, וההתנהלות שלו הייתה מאוד יצרית. למשל, הוא לא אוכל אלא רוצה שילעיטו אותו. אחר כך הוא רוצה לרצוח את אחיו שלקח ממנו את הברכות. האם זה היה בלתי נמנע? האמת היא שכל אחד נולד עם טבע שאליו הוא נוטה, זה נכון. הורים הרבה פעמים מזהים את זה אצל הילדים שלהם אפילו בינקות. תינוק אחד בוכה כל היום, והשני רגוע ושלב. אבל זה שאדם נולד עם מזג חם אדמוני, זה עדיין לא אומר שהוא יהיה רשע ורוצח. חכמינו מדברים על זה שאדם שנולד עם מזג חם יכול להיות רוצח, אך יכול גם להתעסק עם דם ודברים חיוביים, כמו להיות שוחט או מוהל או לוחם אמיץ שתוקף את האויבים שלו. כלומר, יש לאדם מזג בסיסי, אבל הוא יכול לנתב אותו לדברים חיוביים. זה מסביר את האהבה שיצחק מנסה להרעיף על עשיו. יצחק יודע שעשיו הוא אדמוני וחם המזג, אבל המדרש אומר שהוא ניסה לעזור לו על ידי חינוך, להתקרב לדרך הטובה. וזו דוגמה להתנהגות שלעולם תהה יד שמאל דוחה וימין מקרבת. ביד ימין, בדרך כלל היד החזקה יותר, צריך לקרב את הילד, וביד שמאל תיתן לו חינוך יותר קשוח. כלומר, תהיה יותר חיובי ומקרב מאשר מבקר ומרחיק. עשיו היה יכול לקחת את הכוחות החזקים שלו ולנתב אותם למקומות חיוביים מאוד. אולי לסוג של שיתוף פעולה עם יעקב, כאשר יעקב יושב ולומד ועשיו הגיבור מגן עליו. האם הניסיונות של יצחק עזרו? עשיו אמנם בחר לבוז לבחורה, הוא גם בחר למכור את הבחורה שלו, וגם אחרי שאכל והתאושש לא הצטער על המכירה של הבחורה, אלא כתוב ויבז עשיו את הבחורה. הוא הלך אחרי היצרים החומריים שלו וחיכה להזדמנות להרוג את אחיו. במעשים שלו הוא כנראה הביא על עצמו הרבה רע. אבל יש גם קצת טוב בסיפור של עשיו. לאורך כל הפרשה ניתן לראות איך עשיו כן מכבד את אביו. מביא לו מטעמים, עושה את מבוקשו, ובמיוחד לא רוצה להרוג את אחיו כל עוד יצחק חי, כדי לא לצער אותו. עשיו בחר לכבד את אביו, אפילו נגד היצר הרצח הטבעי שהיה בו. איך כל זה נוגע לכל אחד מאיתנו? לכולנו יש נקודות חוזק וחולשה, לכולנו יש נתונים שנולדנו איתם וחינוך שגדלנו עליו. והעיקר מעל כל זה, לכולנו יש בחירה חופשית בכל רגע ורגע מהחיים אם לבחור בטוב או ברע. אין מקום לדטרמיניזם. הרמב"ם אומר זאת בצורה הכי ברורה שיש. אל יעבור במחשבתך שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. אין הדבר כן. אלא כל אדם ראוי לו להיות צדיק כמשה רבנו או רשע כירבעם, או חכם, או שחל, או רחמן, או אכזרי, או כלאי, או שואה, וכן כל שאר כל הדעות. ואין לו מי שיכפהו ולא גוזר עליו, ולא מי שמושכו לאחד משני הדרכים, אלא הוא מעצמו ומדעתו, נוטה לאיזו דרך שירצה. טוב, יש אנשים שהם מטבעם קמצנים יותר מאחרים, או שיש להם יצר עבודה זרה חזק, כמו שהיה לעשיו. גם הם חופשיים לבחור בטוב, זה יהיה יותר קשה, וכשיצליחו זה יהיה גם יותר מתגמל. אפשרי לבחור אחרת, זו מהות האדם, וזה מסר מעודד בכל יום חדש, ואפילו בכל רגע יש לנו אפשרות לבחור בטוב ולהיטיב. כל בחירה כזו עושה טוב לא רק עם עצמנו, אלא עם כל עם ישראל ועם כל העולם כולו. שבת שלום.